look and listen. תכף אתן למחשב פקודה לבחור אחד מכם באופן אקראי לחלוטין, והוא יעלה וישחק ויהיה המתחרה השלישי לערב קסום זה. ככה, בלי שום הכנה, בלי שום כלום, ככה. בא לנו. מה שנקרא לחץ! שישים ואחת. הלו, הלו. אהלן, אהלן. איזה יופי, מה נשמע? בסדר. מי את? אני ברוריה. מאיפה? אני מבת ים. איפה עובדת? אני עובדת בתיכון מקיף י' בראשון, מורה לביולוגיה, אני מגישה לבגרות 5 יחידות, בביולוגיה, ברפואה, וגם מלמדת בתוכנית לפיתוח מנהיגות טכנולוגית. לא נבזבז את הזמן שלנו כי את משחקת משחק לחץ. אנחנו משחקים עד שנשמע הזז. אוקיי? אפשר להתחיל לשחק? אפשר. יאללה, תחזירי את כבוד המורים למקומו. בואו נשחק 1 נגד 99. בבקשה. על מי שמתעצבן אפשר להגיד שהוא יצא בשן ועין, יצא בחוץ, יצא מהכלים. להצביע. יודעת? כן. לחצי? ג' יצא מהכלים. יצא מהכלים נכון? נקווה. יצא מהכלים נכון. בואי נראה כמה כסף יש לה. תנו לי קצב. 100 שקלים. אוקיי, ממשיכה לשחק. 1 נגד 98, בבקשה. הנה השאלה השנייה ב-250 שקלים. אם נוח התנ"כי היה רוצה לקנות ספר שבו מופיע שם של אחד מבניו, הוא היה קונה את יפתח המלוכלך, עודד הנודד, תירס חם. רבותיי, להצביע בבקשה. מדקלמת את הספר כל ערב לביתי הקטנה. תירס חם זה נכון? נכון מאוד, שם חם ויפי. מעולה. בואי נראה מי טועה ב-250 שקלים, בבקשה. יופי, 3,750, ובסך הכל 3,850 שקלים. נשארו 40 תלמידים, 43 מורים. אנחנו ממשיכים לשחק 1 נגד 83, בבקשה. הנה ב-500 שקלים. את מה מודדת רמת ה-pH? את רמת הסוכרים, את רמת המלחיות, את רמת החומציות. רבותיי, להצביע בבקשה. יודעת? לשמחתי אני מורה לביולוגיה. האם ג' זה נכון? היא מורה לביולוגיה, רבותיי. בואי נראה מי ממש לא מורה לביולוגיה ומי לא בא לשיעורי ביולוגיה. ב-500 שקלים לכל אחד, בבקשה. יופי, יש לך עוד 7,350 שקלים. 1 נגד 76, בואי נשחק. 750 שקלים. בבואך לחצות מעבר חצייה מומלץ להסתכל ימינה, שמאלה ושוב ימינה, שמאלה, ימינה ושוב שמאלה, שמאלה, ימינה ושוב ימינה. רבותיי, להצביע בבקשה. כולם יודעים, ואת? לא יודעת, אולי. האם ב' היא התשובה הנכונה? בוודאי שכן! נכון מאוד! שמאלה, ימין ואנחנו נחשיב שמאלה. בואו נראה מה קורה עכשיו. 37 לא יודעים איך לחצות את הכביש! מה יש לכם? תודה. יש לך עוד 27,750 שקלים. בסך הכל 35,100 שקלים. את לא יכולה לעצור, את לא יכולה לקחת את הכסף עד הפעמון. 1 נגד 39. בואו נשחק. 1,000 שקלים. המורים רוצים לשבות בחודש שיש בו יותר ימי לימוד. באיזה חודש עדיף? בכסלו, בחשוון, באייר. רבותיי, להצביע בבקשה. טוב, לדעתי חשוון זה אזור נובמבר, ככה אוויר הרבה. האם חשוון זו התשובה הנכונה? נכון מאוד! טוב! נו, שגמרת כבר הזמן. טוב!
אני עוברת לראות... את עושה כסף בטירוף, מה שיגמר הזמן. לא, אני... מ-39 ב-1,000 שקלים כל אחד. בואי נראה, מה זז פה? בבקשה. יש לך עוד 14,000 שקלים, ובסך הכל 49,100 שקלים. יש 9 תלמידים ו16 מורים. ממשיכים לשחק. 1 נגד 25. בואו נשחק מהר. 1,500 שקלים. מה השאלה שלך? כדי להתכונן לבחינות הבגרות במתמטיקה, עדיף להצטייד בספריהם של בני גורן ואהרון אספיס, מנשה דובשני ומם ד' קסוטו, אייל נווה ואלי בר נביא. רבותיי, להצביע בבקשה. מה? אני בטוחה שכל התלמידים יודעים את זה, וגם אני הייתי תלמידה. א', בני גורן ואהרון אספיס, נכון? זה הזמן שלה, חבר'ה. נכון מאוד! אין לי בעיה. תמשוך אותו. ב-1,500 שקלים לכל אחד. בואי נראה מה מצב החשבון שלך אצלנו. בטח כולם. אף אחד. כולם צדקו. יש לך 49,100 שקלים. זה נגמר. נגמר? נגמר. זה נגמר. עשית לי את החיים. כמה? עשית ב6 דקות או משהו כזה 49,000 שקלים. מה תעש? כן, את צריכה את זה? עוד שבוע בערך אנחנו מקבלים מפתח לדירה חדשה. דירה חדשה זה הרבה הוצאות. אני חושבת שבעלי יהיה מרוצה, אנחנו פתרנו לנו כמה בעיות אוברדרפט קשות. אני מאוד מאוד שמח. הפתעה גמורה גמורה ומוחלטת. לגמרי. מגיע לך. את מורה בישראל, מגיע לך הפתעות טובות. תודה. תודה רבה רבה לך. היה כיף לשחק איתך. תודה רבה. אנחנו סיימנו. תודה רבה לכל מי שישב פה במאה. תודה רבה לנויה, למתנו, לברוריה, שחקנית הבזק. שיהיה לכולנו ערב פשוט נהדר. להתראות. תודה רבה. נכון, הייתי במאה כאילו, שאי אפשר לעשות הרבה כסף? כן. אז זהו, אתה אומר, יש קטע חדש שהם פשוט בוחרים באקראיות מישהו מהקהל, ובקטע מדהים זה בחר אותי. נו. וב3 דקות עשיתי 49,000 שקל לבית החדש שלנו.